גם של פגיעה באזרחים וגם בעצירים וגם בתוך הערים, גם אותה... הכל בסדר. ניטור של אמצעי לחימה. אף אחד. כמו שאת גם נדברת, נתפסו כרגע בשלב ראשוני שני אקדחים ועוד מועלה תחמושת ויש צפי לעוד, אני צריך בובקאט. בדגש על משמרת ערב, מרכזי בילוי, מועדונים, ברים וכל מה שקשור בזה.